שלום לכל החברים היקרים. היום בעזרת השם נראה את האמת על מעמד האישה ביהדות. המיסיונרים המשיחיים תקפו והשמיצו את היהדות ואת חז"ל בטענה שהם מפלים לרע אנשים. לכן, בסדרת הסרטונים הזאת נעבור על הטענות שלהם ועל הציטוטים מחז"ל שהם הביאו ונחשוף את האמת. אז קודם כל חייב להניח את היסוד הבא. כל בר דעת מבין ויודע שגברים ונשים שונים זה מזו. לא רק במראה החיצוני, אלא גם מבחינה פנימית, ביולוגית ונפשית. אנחנו פשוט בנויים אחרת, וזה הוכח באין ספור מחקרים מדעיים, ואנחנו רואים זאת במו עינינו בכל יום. לכן, אם בתורה ובחז"ל היה שוויון מלא בין גברים ונשים, זה בעצמו היה חוסר שוויון. מכיוון שאי אפשר להכיל את אותן מצוות, אותן הלכות, אותם איסורים או חיובים על גברים ונשים כמקשה אחת, כי אנחנו שונים. אוקיי, נתחיל דווקא בקצת הלכות וכללים של חז"ל המעניקים לאישה זכויות יתר ביחס לגבר. אני מקריא מהלכות פדיון שבויים. שימו לב, על פי ההלכה, אם גבר ואישה נפלו בשבי, אז פודים האישה קודם האיש. ויוצא מכאן שאם אין כסף לשחרר את שניהם, אז רק האישה משתחררת והגבר נשאר בשבי. ויותר מזה, הוא ואביו ורבו בשבי, הוא קודם לרבו, ורבו קודם לאביו, אמו קודמת לכולם. שוב, האמא, האישה, קודמת לכולם ואפילו לרב. על פי ההלכה, הרב נשאר בכלא והאישה משתחררת. ואני מזכיר לכם שזו הלכה שהרבנים כתבו. עוד, אם איש ואשתו שבועים, אשתו קודמת לו, ובית דין יורדים לנכסיו ופודים אותה, ואפילו עומד וצובח, אל תפדוע מנכסיי, אין שומעים לו. כלומר, זוג נשוי שנפלו בשבי, האישה קודמת לגבר להשתחרר. ואפילו אם הבעל אומר, היי, אני לא מוכן לשלם בעבור השחרור שלה, לא מקשיבים לו ולוקחים ממנו כסף בכוח ומשחררים אותה. דבר אחר, הוא מפורסם הדבר שהכתובה היהודית שהגבר נותן לאשתו ושתוקנה על ידי חכמי ישראל היא כתב התחייבות כמעט חד צדדי של הגבר כלפי אשתו. והכתובה המהפכנית הזאת נהגה עוד בזמן שלנשים היו כמעט אפס זכויות בחברה. נעבור ללחוץ דקה. איש ואישה שבאו לשאול מזון, מקדימין אישה לאיש. וכן אם באו לשאול כסות, כלומר בגד. וכן אם באו יתום ויתומה לנשא, מקדימין לאסי היתומה. הלכות פסוקות בשולחן ערוך, ההלכה הרבנית שמתעדפות את הנשים על פני הגברים, שחור על גבי לבן. כעת נראה הלכה בענייני משפט. תראו מה פוסק הרמב״ם בענייני קדימה בבית הדין. ודין אלמנה קודם לדין תלמיד חכם, ודין האישה קודם לדין האיש, שבושת האישה מרובה. כלומר, אם קרה מצב שבאו לפני הדיין בבית הדין אנשים רבים לדון, ובתוכם יש גם רב, תלמיד חכם, מכניסים בתור קודם כל את האישה אלמנה. וכמו כן, אישה קודמת לגבר, מכניסים בתור קודם כל את האישה, והגבר נשאר בחוץ להמתין. עוד הלכה, חייב אדם בכבודה של אשת תלמיד חכם כפי שהוא חייב בכבוד התלמיד החכם עצמו, וצריך לעמוד בפניה בכבוד כמו שקמים לפני בעלה. כמו כן חייב לעמוד בכבוד כשאישה בת 60 או 70 עוברת לפניו, כפי שכתוב מפני שיבה תקום. על פי התורה, איש שגנב ונתפס ואין לו להחזיר נמכר לעבד. אבל האישה לא נמכרת לעבד. דוגמה נוספת, עבד עברי שאינו רוצה לצאת לחופשי, אוזנו נרצעת. אבל אמה עברייה אין אוזנה נרצעת. גבר הנידון למוות נתלה, אבל אישה איננה נתלית. וכמובן שזה לא הכל, אבל אנחנו חייבים להמשיך. אז חוץ מההלכות שעכשיו ראינו, יש גם אמירות וביטויים מיוחדים של חז"ל בשבח אנשים. בואו נראה קצת. חז"ל אומרים על אנשים שהם רחמניות. אמרי דבי רבי שילה, מפני שאנשים רחמניות. עוד מציינים חז"ל, האישה מכרת באורחים יותר מן האיש. אמר רבי חנילאי, כל אדם שאין לו אישה, שרוי בלא שמחה, בלא ברכה, בלא טובה. במסכת הענית כתוב שהקדוש ברוך הוא נענה לתפילת אשתו של אבא חלקיה, לפני תפילת בעלה.
רבי נתן אומר, יפה כוח נשים מכוח הנשים. חזל גם התבטאו בצורה ברורה וחד משמעית, וקבעו שעל הגבר מוטל לכבד את האישה ולא קירה. למשל, תנו רבנן, האוהב את אשתו כגופו, והמכבדה יותר מגופו, והמדריך בניו ובנותיו בדרך ישרה, והמסיין סמוך לפרקן עליו הכתוב אומר, וידעת כי שלום הוא עליך. אמר רבי חלבו, לעולם יהיה אדם זהיר בכבוד אשתו, שאין ברכה מצויה בתוך ביתו של אדם, אלא בשביל אשתו. רבי יהודה הנשיא קרא לבניו לפני שנפטר, ואמר להם, היזהרו בכבוד עמכם. הגמרא מספרת על רב יוסף, שרק היה שומע את הצעדים של אמו, הוא היה נעמד כאילו מדובר בשכינה הקדושה. חזל אומרים על בנות צלופחד בלי להתבלבל, מגיד שראתה אינן מה שלא ראתה עינו של משה. עוד אומרים חזל, כל אדם שמתה אשתו בימיו, עולם חשך בעדו, פסיעותיו מתקצרות, עצתו נופלת. חזל גם זו יכולות שכליות ייחודיות אצל האישה שאין בה גבר. מלמד שנתן הקדוש ברוך הוא בינה יתרה באישה יותר מבאיש. אין הדורות נגלים אלא בזכות נשים צדקניות שבדור. רבי עקיבא תלה את כל זכות התורה שלו באשתו. ועוד אמר רבי עקיבא, דרש רבי עקיבא, בזכות נשים צדקניות יצאו ישראל למצרים. ויש עוד ועוד, אבל חייבים להמשיך. אוקיי, נו, אז אם חזל דיברו כל כך יפה ובשבחן של הנשים, אז איך ייתכן שיש אמרות שנראות הפוכות לגמרי? איך ייתכן שמצד שני חזל אומרים דברים אחרים על נשים שנראים קשים ומבזים? בואו נראה מספר דוגמאות שהמיסיונרים ממשיכים סילפו ועיוותו. המיסיונרים חתכו את הקטע הבא מהגמרא וציטטו. אישה חמת מלא צועה ופיה מלא דם והכל רצין אחריה. וכמובן כאן המיסיונרים חגגו וטענו שחזל מבזים נשים. אז קודם כל בואו נחשוב בהיגיון. האם ייתכן שחזל, חכמי ישראל, התייחסו כך לאישה? הרי בדיוק עכשיו ראינו את ההלכות והאמרות של חזל בשבחן של אנשים. אז מה קורה פה? איך אפשר להסביר שכתוב בגמרא אישה חמת מלא צועה ופיה מלא דם? שימו לב, המיסיונרים המשיחים כמובן נעלימו ולא הראו את השורות הקודמות לאמרה הזאת. לכן בואו נראה בעצמנו את תחילת המאמר בגמרא וכל אחד יוכל להחליט לבד. בספר תהילים כתוב, כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. ודורשים חזל את הפסוק, אמר רב כהנא, מה ידכתיב כי הוא אמר ויהי? זו אישה. הוא ציווה ויעמוד, אלו בנים. תנה, אישה חמת מלא צועה, ופיה מלא דם, והכל רצין אחריה. כלומר, הגמרא מסבירה שהמילים בפסוק, כי הוא אמר ויהי, רומזות לתאוות הגבר לאישה. והמילים הוא ציווה ויעמוד רומזות לצאצאים שעומדים כתוצאה מתאווה זו. וכעת, בהקשר הזה, כעצה לגבר איך להינצל מתאווה והאיסור החמור של אישה שאינו אשתו, ממליצים חכמי ישראל שידמיין את האישה שאינו אשתו כחמת מלא צועה ופיה מלא דם. ואז אולי הגבר ינצל מתאוותו לאישה הזו, אחרי שירגיש תחייה מהתיאור הלא כל כך נעים הזה. העצה הזו ניתנה מחזל כדי לקרר את אהבת העריות על ידי יצירת זעזוע ותחייה אצל המתאווה לאישה שאינו שלו. וחזל הקדושים מדגישים ומפנים את תשומת ליבנו שאם אדם יחשוב על כך לעומק יבין שהגבר נמשך לדבר שהוא למעשה לא מושך ואפילו דוחה. משיכת הגבר לאישה והתאווה שלו למקומות הצנועים שלה שמהם מופרשים דם, צועה וכו' אינה הגיונית מבחינה רציונלית, אבל כפי שהפסוק אמר, הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. כלומר, כך השם קבע את הטבע הלא רציונלי הזה בעולם. ואם הגבר יתבונן בכך, אז בשעת ניסיון גדול הוא יפעיל את הכלים הללו שחזל נתנו לו, וינצל מלאכתו באבון החמור חס וחלילה של להיות עם אישה שאינו שלו. וברור שאין כאן זלזול של חזל באישה, אלא עצה לגבר איך לנצל מהחטא. אבל כרגיל המיסיונרים לוקחים קטע קטן מהכתובים היהודים ומסלפים אותו כרצונם. כעת בואו נשמע את הדברים מפי הרב זמיר כהן. בואו נתבונן במשפט הזה מה כתוב כאן. אישה חמת מלא צועה ופיה מלא דם והכל רצין אחריה. מה פשר הביטוי החריף הזה? הרי כמה הוזהרנו על ידי חז"ל לכבד את האישה, לרומם אותה,
לראות בערך כמה הגבר נדרש בהלכה להימשך דווקא לאשתו בזמן שהם נמצאים יחד. הוא זהר שלא יחשוב על נשים אחרות, יחשוב רק עליה וישמח בה ויהיה קשור אליה. אז מה פשר הביטוי הזה? כל בר דעת מבין שהסיומת של המשפט מאיר את כל המשפט כולו, והכל רצין אחריה. כלומר, אין כאן פנייה לבעל חלילה שיראה את אשתו בצורה כזו, אלא כאשר הכל רצין אחריה, כלומר אנשים ברחוב שמרגישים סוג של תאווה והיצר מתחיל לבעור בהם, אומרים חז"ל, קח כיוון אחר בחשיבה, עצור את עצמך. כשאמרו שאישה חמת מלא צועה, הרי גם גבר, אפשר לומר עליו בדיוק את אותם המילים, אין הבדל בזה בין גברים לנשים. הביטוי בתוספת המילים או פיה מלא דם נועד להרגיע לאדם את היצר בשעה שהוא בוער בו. כשגבר מרגיש לפתע במקום העבודה או ברחוב או איפה שהוא לא נמצא, לפתע שליבו נמשך לכיוון של מישהי שנראית טוב, איך הוא יבלום את עצמו? אומרים לו חז"ל, שני כיוון. כלפי אשתך היא מלכה, היא בחינת השכינה הקדושה. יש כאן מטרה להגן על האישה, לשמור על המוסד של הקשר המשפחתי הכל כך בריא והכל כך טוב שיש בין בני זוג, לומר לו, לאשתך תהיה קשור ואוהב ומעריץ נשים אחרות, אתה מרגיש תאווה, אתה מרגיש יצר, תצנן אותו. על ידי שתדבר במילים קשות, והדברים כתובים בתלמוד עצמו, והכל רצין אחריה. כלומר, לא מדובר בעל כלפי אשתו, אלא הכל, כשנמצאים ברחוב, ויש את כל הפיתויים והניסיונות שישנם שם.